אשקלון, 2 ביוני 2025. חג השבועות. שולחן חגיגי, משפחה חמה, ורחפן אחד שצילם הכל, אפילו את מה שלא שמתם לב. באותו יום היינו אורחים אצל אבי ולריסה, ההורים של החתן שלנו, נאור. התכנסנו כולנו, נסטיה, נאור, האחים של אבי עם המשפחות, וכמובן, המנה המפורסמת שאבי ולריסה מכינים רק באירועים מיוחדים. כזאת מנה שכולם מדברים עליה שבוע אחרי. ואני, כמו תמיד, עם הרחפן. הוא אף, הסתובב, הציץ לצלחות, וניסה להבין, אצל מי יותר טעים? אצל אבי או אצל לריסה? צולם מגובה של אהבה, צחוק וריח של אוכל טוב מהתנור. אתם כבר תראו לבד. צפייה מהנה, חג שבועות שמח וכמה טוב כשכולנו ביחד.